וואו, להאמין שאת מסוגלת, זה אומר... טוב, במהלך השנים זה הלך וצבר תאוצה, בעיקר בשנה האחרונה זה תפס משהו ענק, של לחשוב על משהו, לחלום על איזושהי מטרה ופשוט להגשים אותה. אז לא דיברתי בצורה כזאת וזה לא היה חלק מהדיבור היומיומי, אבל זה, כשאני מסתכלת אחורה, קוראת ביומנים שלי מה שעשיתי, זה היה נטו זה, להגשים חלומות אחד אחרי השני ולהאמין בעצמי כשאת מנודה וכשאף אחד לא שם עלייך חוץ בשביל לקלל אותך. אז לקום עכשיו ולהקריא קטע בכיתה בשיעור ספרות זה כאילו, למה? למה שאני אעשה את זה? ואם את מאמינה שאולי יש סיכוי ואולי אני אנסה להקריא למרות זאת, בסופו של דבר את מבינה שזה לא כזה נורא. קוראים לי טלי ברייר, אני בת 18 וכמה חודשים מפתח תקווה. אני לומדת באולפנית אישורון פתח תקווה. אני כותבת, אני מנגנת, אני מגמת מוזיקה וביולוגיה. אני מתנדבת בעלות כבר 4.5 שנים, והחלום שלי זה לחנך יום אחד. הרמתי את יום המורה באולפנית בסדר גודל שאף פעם לא תוכלו לעשות אותו. הייתי הבמאית של ההכתרה. אחרי זה כל מיני דברים קטנים באולפנית שגם לאורך השנה, שזה להסתובב ולחפש בנות שצריכות כאילו מישהו שיקשיב או שיחבק או שיעזור להם באיזשהו מקצוע, וזה בעיקרון מה שאני עושה באולפנית. לפני כמה שנים לא היה שמץ של סיכוי שאני אצליח לעשות אף אחד מהדברים האלה. לא היה לי ביטחון בכלל, הייתי מנודה לגמרי. הייתה לי אנורקסיה, שנאתי את עצמי. לא הייתי עומדת כאן היום ומדברת איתך כי לא היה לי את האומץ, ומן הסתם גם לא הייתי פה. שנאתי את עצמי, שנאתי את העולם, לא היה שום סיבה לקום בבוקר ולהמשיך. אני לא יודעת מאיפה היה לי את הכוח להמשיך לעשות את זה. סוף כיתה ז' כבר פתחו קבוצת פייסבוק נגדי שקראו לה להעיף את טלי ברייר מהפייסבוק. היו פותחים איתי צ'אטים כדי לקלל אותי. בכיתה ח' כאילו חזרנו ללימודים, אין לי מושג איך שרדתי את זה, אבל חזרנו ללימודים. ולחזור ללימודים מבחינתי זה לחזור לסיוט, זה לחזור למקום שבו 7 שעות ביום. הבנות שנגיד מתעללות בי, זה מקום שבו אני צריכה לפגוש אותם כל הזמן. אז זה היה ממש כאילו קשה. במקביל לזה בכיתה ז' התפתחה אצלי אנורקסיה, מה שרק מחמיר את המצב. וואו, אין לי מושג מה להגיד. וואו, זה עדיין מלחיץ לעמוד ולדבר על זה, כאילו זה דבר שהמון שנים. אנחנו חיים בחברה שבה לא מספרים דברים כאלה, שלא מדברים על מה שקשה לך, אז כן, זה קשה לדבר על זה. זה דבר שאני רגילה לא לדבר עליו, אבל בשנה האחרונה הבנתי שאסור לשתוק, ואסור... פשוט אסור לנו כחברה לשתוק ולהשתיק אנשים שרוצים לדבר על זה, והדבר הכי לגיטימי בעולם הוא שלמישהו יהיה קושי, וזה שאנחנו רק אומרים לאנשים להשתיק את זה רק גורם למקרים יותר קשים, ובכלל בשנה שעברה הבנתי שאם אני לא אקום ואספר את הסיפור שלי ולא אקום ואבק, אז עוד ועוד בנות יפלו לתוך זה, וזה דבר שאני לא מאחלת לאף אחד. בכיתה ז' יש קהילה בסביבות אמצע השנה, זה תלוי בבית הספר, אצלנו זה היה בסביבות פברואר. האחות לא נכנסת לדבר על משקל וגובה, היא לא נכנסת לדבר על לאהוב את עצמך, על להיות בריאה ולכבד את הגוף שלך. האחות נכנסת לכיתה, ואומרת יש קהילה, עוד מעט אני אבוא, וכל פעם יצאו קבוצה של בנות לפי המקום שלהם בכיתה. והם יבואו, אני אמדוד את הגובה, אני אשקול אותן, ומי שיש לה נתונים לא בסדר, נגיד משקל עודף וכאלה, אז אני אשלח להורים שלה פתק הביתה. כל ילדה בגיל 12-13, כשאומרים לה דבר כזה, דבר הראשון שקופץ על הראש זה וואי, מה אם אני אהיה שמנה. לנערה כמוני שהתחילה לפתח הפרעת אכילה, זה גורם לטירוף מוחלט, בלבול מטורף של מחשבות בראש, והיינו, אני זוכרת 2 שהיו איתי בטוח, עוד אחת אני לא זוכרת מי הייתה השלישית, ושתי הבחורות האלה הן יותר נמוכות ממני, אחת בסביבות 10 סנטימטרים, אחת בסביבות 20 סנטימטרים יותר נמוכה ממני, ואנחנו נכנסות לשקילה, והיא מודדת אותי ושוקלת אותי, ואני לא אוהבת את המשקל שאני רואה, אני מרגישה שמנה מדי, גם ככה הרגשתי שמנה, גם ככה לא אהבתי את עצמי, והבחורות האלה, כל אחת שקלה כמובן הרבה פחות ממני, כי הן גם הרבה יותר נמוכות ממני.
ומבחינתי גם ככה המשקל שלי ביחס לעצמי לא אהבתי, למרות שהוא היה משקל בסדר, שלא נאמר אפילו פחות מדי. והמשקלים שלהן ליד המשקל שלי רק גרמו לי להרגיש עוד יותר שמנה לידם, והבנתי שאם אני לא אקח את עצמי בידיים ואתחיל לעשות משהו, אני רק אלך ואשמין ועלה במשקל. וזה הרגע שבו החלטתי שאני מפסיקה לאכול. יום אחד המחנכת שלנו ילדה, ואז באה מחנכת מחליפה. והבחורה הזאת, שזו הפעם הראשונה שהיא חינכה, אז היא החליטה להאמין בתלמידות שלה, כמו שלפעמים רק מחנכים צעירים יודעים לעשות. אז היא פשוט, לא מיד, אבל אחרי כמה שבועות נוצר קשר, ונוצר העניין הזה שהיא אמרה, אני מוציאה אותך למסע, את הולכת לשנות את עצמך, את הולכת להשתנות, גם החברה כמובן תשתנה, כאילו, כי מחנכת היא יכולה לעזור לכיתה, אבל את באופן אישי הולכת לתפוס ביטחון ולהאמין, ואת הולכת לראות שאת לא כזאת גרועה כמו שאת חושבת. באמצע כיתה ז' החלטתי לחזור לכתוב יומנים. כתבתי יומן ביסודי, אבל זה לא היה אותו דבר כמו בכיתה ז' עד היום. הסיבה שהחלטתי לחזור לכתוב יומן הייתה גם כדי להתמודד עם כל מה שקורה. זה גרם לי להרגיש טוב יותר לכתוב, וגם כי הייתה לי הרגשה שיום אחד אני ארצה לראות את מה שאני עוברת במהלך השנים באישורון. בכל מקרה התחלתי לכתוב, מאוחר יותר זה עזר מאוד מאוד בתהליך ההחלמה. זה גם נורא מועיל כשרוצים לדעת מה קרה מתי, או כשאני מחפשת ציטוט או משהו, זה נורא מועיל. זה גם עוזר כאילו לראות מה בעצם קרה בו, איך תהליכים התחילו לאט וכל מיני מערכות יחסים ודברים, ולשבת בכיתה ושיעורים, איך הדברים בעצם התקדמו עם השנים. רוצה להראות לנו? החברות שטענות שאני עושה את זה בשביל לקבל עצמי, זה ממש לא נכון. אני הרבה יותר מאושרת שמתעלמים ממני ולא אומרים לי לאכול או לעשות משהו. כמעט רבתי איתן. אני שוקלת לכתוב במחנכת שהחברות שלי ממש מציקות לי בנוגע לזה. ובאמת, אני לא עד כדי כך מטומטמת ונואשת בשביל שאני אעשה את זה בשביל עצמי. היא אמרה שאני יכולה לכתוב עליה, תמיד אומרת. היא ביקשה ממני שאני אחשוב על איך זה מפריע לי ולמה אני עושה את זה. היא אמרה שנמשיך את השיחה ביום ראשון. היא ביקשה שאני אדרג בסקאלה מ-0 עד 10 כמה הנושא הזה של האוכל תופס לי את החיים. הייתי ש9-10. היא שאלה אם אני מרגישה שזאת בעיה. היא שאלה איך אני מתארת את עצמי. אם זאת בעיה, מה אני מרגישה. היא כל הזמן נתנה דוגמאות אחרות. כל הזמן אמרה לי לעזוב את האחרים, מה שהם אומרים עליי. היא ביקשה שאני אחשוב איך אני מרגישה עם זה. היא טענה שאני לוקחת את זה קיצוני, ושהיא לא התכוונה לאשפוז לרופאים ששאלה על עזרה. אלא ליטנית שתגיד לי מה לאכול. אמרתי לה שאוכל זה שמן מגעיל, ושגם אם תגיד לי מה לאכול, אני לא ממש בקטע. מוזיקה זה מסוג הדברים שכאילו... גם בתקופות שהיו פחות טובות? תמיד. בשביל לבטא את הרגשות. כאילו לא תמיד אפשר להשתמש במילים בשביל להוציא הכל החוצה, אז לפעמים כאילו... צלילים יותר מכוונים למה שזה במקרה שלי, כי אני אבסולוטית, אז לא משנה איזה צליל זה, אז הוא נכנס לי פנימה. כל תו בעולם שאת משמיעה, את יכולה לרקוע עכשיו ברגע, אני יכולה לעשות איזה תו זה. המקרה שלי להיות אבסולוטית אומר שאני שומעת מוזיקה בכל דבר. אני אדפוק עכשיו את הרגל בכיסא, או שמישהו מאותת במכונית, זה מוזיקה בשבילי. לא תמיד זה הכי נעים לאוזן, אבל זה מוזיקה. כאילו אני שומעת על זה יצירות ודברים שלמים, כל נשימה, כל דבר. מבחינתי גם כשמאוורר עובד זה מוזיקה. אז מוזיקה זה דבר שהוא תמיד שם. כיתה י"ב היה בלגן קטן, בגלל שאני לא ידעתי מה היינו צריכות לבחור נושא לפרויקט. אז אמרתי, אין לי מושג מה לעשות. הלכתי לכל דמות אפשרית בעולם. שאלתי מה אני אמורה לעשות. אמרתי, וואלה, מישהי שאלה אותי, נקודת המפנה בחיים שלך, נקודה משמעותית. ואז אמרתי, עניתי לה, ואז בסופו של דבר הבנתי שהדבר שעשה לי את המפנה משמעותי זה היה חינוך. והבנתי
כאילו מפה לשם לקח קצת זמן, אבל הבנתי שזה הנושא שאני מתעסקת בו, שאני מתעסק בחינוך. כל אחת מהמחנכות שלי, מז' עד י"ב, כל החמש, כל אחת הייתה צריכה להקדיש לי שיר, אבל כל אחת מהן צריכה להביא לי בעצם את השיר שהיא מקדישה לי, למערכת יחסים בינינו, לקשר, אליי. קיבלתי 5 שירים, ומהם עשיתי את הפרויקט גמר שלי שהיה כולו ג'אז אחד מאולתר. אני יכולה להתאים לכל אחת מהמחנכות שלי ערך אחד שהוא נורא נורא חשוב בכל הקשור לחינוך וגם לחיים, שהערכים הם ללמוד מכל בן אדם. כאילו, את הרי כשאת מחנכת, את גם קודם כל מתחנכת ולומדת מהם. עוד ערך זה לתת להן, נתינה. את גם צריכה לדעת לתת לעצמך, כי אם את לא תתני לעצמך ולא תעשי את הסטופ הזה, אז זה לא שווה, כאילו, את לא יכולה לחנך אותה אם את לא נותנת לעצמך את הכוחות שלך, וכל אחד צריך את החיזוק האישי שלו. והערך האחרון, בעצם מבחינת הסדר כרונולוגי זה הערך השני, אבל זה אחד מהערכים, אני לא יכולה להגיד הכי חשוב, כי כולם חשובים, אבל זה ערך שלקחתי בשנה הזאת לדעתי ממש צעד קדימה, שזה עניין של אמונה. קודם כל, אם את לא מאמינה בעצמך, אז אין לך למה ללכת לעמוד מול כיתה. כאילו, אם את לא מאמינה שאת מסוגלת לחנך, אז בשביל מה לנסות? אף אחד לא תנסה לחנך אם היא לא מאמינה בזה. ובטח ובטח שאל תלכי לחנך אם את לא מאמינה בהם. כי לחנך זה להאמין בהן שהן מסוגלות. לא תמיד הן רואות את זה, בטח שבגיל התבגרות לא תמיד את רואה את זה שאת מסוגלת. אז זה התפקיד של מחנכת בעצם. בין היתר יחד עם שאר הדברים, זה פשוט להאמין שהן מסוגלות ויכולות לעשות את זה. ואני כאילו בזכות האמונה של המחנכות שלי ושכל האנשים מסביב, כאילו הגעתי לאן שהגעתי. ובזכות האמונה והידיעה שאין דבר כזה חלום גדול מדי, הבנתי שזה נכון, שאפשר לעשות כל דבר. אם לא הייתי מאמינה בעצמי לפני כמה שנים, לא הייתי ממשיכה, לא הייתי מסוגלת להמשיך. ובשנה האחרונה, לקחתי את השנה האחרונה באולפנית כמנוף להרים את כל מה שאי פעם רציתי להרים. אם לא הייתי לוקחת את המשפט, אין דבר כזה חלום גדול מדי, שנתנה לי אותה מחנכת מכיתה ח'-ט', שלימדה אותי גם על אמונה. אז היא לימדה אותי שאין דבר כזה חלום גדול מדי, אז לאורך כל השנה הזאת, כל דבר שלא האמנתי שאני אעשה אי פעם, וכל דבר שלא חשבתי שאני אעשה, עשיתי. אין דבר כזה חלום גדול מדי. כל עוד תמשיכי לזקוף ראש ולהאמין, אין שום דבר שיכול לעצור בעדך. אבל ברגע בו תתני לייאוש להשתלט עלייך, את עבודה. ברגע בו תפסיקי להאמין, לא יעזור לך כלום, כל הכוחות שלך לא שווים כלום. כשיש אמונה, אפשר לעשות הכל. עם אמונה אפשר להגיע למקומות מדהימים. כשאת מאמינה שאת יכולה, כבר עשית חצי מהדרך להצלחה. כי גם אם תיפלי בדרך, וברור שתיפלי, לא תפסיקי לנסות. אמונה פירושה לחלום בגדול ולהאמין שאת יכולה לעשות הכל. אמונה פירושה לקום כשאת נופלת, כי את מבינה שנפילות הן דבר לגיטימי, ושכל קושי הוא אתגר. אתגר שאת צריכה לעבור בדרך להצלחה. אמונה פירושה לא לוותר עד שאת מגיעה כל הדרך עד להגשמת החלום, שהוא אף פעם לא גדול מדי. העניין באמונה הוא שתמיד אפשר להחזיר אותה, רק צריך לבחור ולהאמין. בלי אמונה אי אפשר לעשות כלום. אבל כשיש אותה, היא הופכת עולמות, מחוללת שינויים, ובעיקר עושה טוב ומגשימה חלומות, אחד אחרי השני. לחכות שיבוא הצלצול, כל החופש נעול שם מחוץ לגדר. בדירה לרצפה מתפזרות מחשבות לא טובות שצריך לסדר. שיעורים בפסנתר, לא פשוט להתמיד, את תגידי למי זה עוזר. כל הדרך לאט, קצת בשמאל קצת ימין, ובכל זאת הגעת, מי היה מאמין? ורצית שהעולם ידע למצוא אותך אהודה בין כל המהומות ומכל החלומות. הבנת כבר את הדרך, שאת לבד בתוך חידה, ולא תמיד יש מי שיבין. אבל היי, מי היה מאמין?